Нет, нет, сейчас мы передадим слово следующей лекторше. Лешапшефет айнаим вело леамин. Адоверет абаа. Доктор Елена Римон. עלתה לארץ באביב 87 עם תואר שלישי במקצוע מבוקש במיוחד, ספרות. ילנה למדה באוניברסיטה העברית, מכללת בית וגן, לא רחוק מפה. לימדה באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. עכשיו היא מרצה בכירה באוניברסיטת אריאל. ב-2010, עשר שנים, היא ארגנה באוניברסיטה הזאת כנס בינלאומי בשם אינטלקטואלים וטרור. דוקטור רימון תרגמה והוציאה לאור עם ביורים את החיבור של מיכאל ברכטין בעברית וסיפורים ורומנים של שי עגנון בשפה הרוסית. לפני שבועיים הוצאת קיבוץ מאוחד יצא לאור ספר חדש שלה על יהודים חוקרי הספרות הרוסית. ההרצאה של דוקטור רימון הנה חלק ממחקר נוכחי שלה על מיתולוגיה של האינטרנט הישראלי בשפה הרוסית. בבקשה. שלום. אני מקווה שמה שיש לי לספר לכם לא ישמע משעמם. אם תרגישו שזה ארוך מדי ומשמם מדי, אז תגידו לי, ואני אקצר. אני רוצה לדבר על הניסיון להבין לראש של האנטישמים, להבין לראש של האנשים שהם כותבים את מה שהם כותבים ומה שאתם ראיתם. קודם כל, בתור פתיח, אני רוצה להגיד שהזוועות שאנחנו עדים להם זה לא משהו לגמרי יוצא דופן. אנחנו חיים בארץ שדברים מתפתחים כל כך מהר שמה שקרה לפני 10-15 שנה זה כבר כאילו לא היה, אבל כדאי לנו לזכור שכבר בשנות ה-90 ובמיוחד בתחילת שנות ה-2000 קמו בארץ כמה ארגונים נאו-נאצים שהם עסקו בפעילות יחסית וגטריאנית כגון קריאות יהודונים וציירו, הצלחילו בהכנת פיגוע אמיתי וכמה שהתלוננו התושבים למשטרה וניסו לעניין בזה את הציבור בארץ, עיתונים וכל מה שאתם רוצים, כולם פחדו פחד מוות ממה שנקרא השד הדתי, עד שאחת מהאנשים בקבוצה הזאת הרג שני אנשים, ואז מיד עצרו את כולם, אחד מהם אף גורש מהארץ, ואז הכל שקט. אבל אנטישמיות בארץ לא הפסיקה, אלא שהיא פשטה צורה ולבשה צורה בהתאם להתפתחות הטכנולוגיה. ועכשיו, במקום אלימות פיזית שהייתה אופיינית לתקופה הקדומה יחסית של האנטישמיות בארץ, בתקופת העלייה הגדולה עם נפילת ברית המועצות, במקום האנטישמיות הפיזית אנחנו עדים, כפי שאתם רואים, לאנטישמיות מילולית, שגם היא פוגעת מאוד ברשתות חברתיות. אז העבודה המבורכת של נטליה והממצאים שלה כבר נעשו פחות או יותר ידועים לציבור בארץ. התפרסמה כתבה במקור ראשון של ישי פרידמן, אבל יש עוד שדה אינטרנטי נוסף ששם גם אנטישמיות מהסוג החדש פורחת, וזה בכלל תחום שלא נחקר כלל, וזה
אתרי החדשות, שיש דבר כזה, טוקבקים, תגובות לחדשות, וזה נורא מעניין שיש המון בני אדם שאפילו לא מגיעים לפייסבוק, אבל יש להם צורך כל כך גדול להתבטא, שהם מגיבים לכל אירוע, לפעמים בכלל לא שייך, לא יודעת, מזג אוויר, ומבטאים, ומה הם מבטאים רבותיי? מבטאים את התסכול העמוק והכאב שלהם מעצם העובדה שהם נמצאים במדינת היהודים. אתה ממש מרגיש את זה. ושוב, הדבר שהוא הכי מטריד אותם, זה עצם קיומנו כיהודים דתיים, אדרבה חרדים, ששוב ושוב הם מתבטאים על הנושא הזה. ופה אנחנו רואים דבר שאותי כחוקרת ממש, הייתי אומרת, מסקרן. אם זה כבר כל כך נוגע ללבך, ושוב, זה לא מדובר על אדם פרטי אחד, על הרבה מאוד אנשים, אז תלמד את זה, תלמד, תנסה להבין, אבל לא, יש פה צירוף מהלב, שלא ניתן, הייתי אומרת, להבין אותו באופן שכלי, של המשיכה ובו זמנית התעלמות, הייתי אומרת, חוסר יכולת וגם חוסר רצון להבין וללמוד. אז הנה פה כמה ביטויים פחות יותר שקרתיים שאני אספתי, כי גם לי יש אוסף משלי, כמו לנטליה, אולי הוא פחות בוטה, לא תמיד פחות, לפעמים באותה צורה, אבל ככה הם קוראים לנו ליהודים הדתיים, ואלה הם אמצעי הטיפול שהם מציעים, מה לעשות איתנו. אבל שואלים אותי לפעמים, אבל את יכולה להציע איזה הסבר לעצם העובדה שלאנשים האלה יש רצון אז להתבטא בצורה הזאת? כמובן שאפשר להביא פה שפע של סיבות פסיכולוגיות, וזה קשיים של קליטה, וקשיים של למידה, ושפה, ותרבות, חוסר יציבות מצד אחד. מצד שני, הירושה האתאיסטית שאנשים האלה מביאים לברית, מברית המועצות, שזה כבר יצא שם מאופנה מזמן, אבל בכל זאת, הדור המבוגר, הם עדיין זוכרים את השיעורים במה שנקרא נאושני אתאיזם באוניברסיטאות ובמכונים וכל זה. אבל בכל מקום, אני הייתי רוצה לשים את תשומת לבכם לדבר אחד שהוא אופייני למה שנקרא שיח, דיסקורס אנטישמי היהודי בארץ. שימו לב, תסתכלו על הטקסטים שאני הבאתי. באף מקום אתה לא מוצא לשון יחיד. תמיד מדברים ברבים. שוב, אף אחד מהאינפורמנטים שלנו לא מדבר על אדם ספציפי שהוא מכיר, נניח, ידיד או קרוב משפחה, שהוא היה אצלו בבית, שהוא סעד איתו. אתם מבינים? זה תמיד איזו קבוצה מרוחקת ועלומת שם. זה מה שנקרא ניכור. יש פה יחס מנוכר לחלוטין. עכשיו אנחנו נמצאים במספר 3. הנה, כן. יש פה יחס של ניכור ודגומניזציה של החרדים. כל ההתרשמות מהסוג הזה של בני אדם זה תמיד לגמרי חיצוני, בלי שום ניסיון ליכולת להיכנס פנימה. יש יותר שצ'צ'וס. הנה למשל אישה אמיצה שהעזה להיכנס ממש לשם, למקור הרוע,
היא התקרבה למאה שערים, וזה מה שהיא כותבת. נתגלו לי דברים חשובים לאחר ביקור במאה שערים. רחוב קטן, מלוכלך, בור שקט, מוקד ניאוף ופשע. לוקחי שוחד, בורים, תוקפניים, שמחזיקים קצר את העדר שלהם. אז הדימוי הסטריאוטיפי הזה לפעמים ממש הזוי. למשל, אני מצאתי די הרבה מקרים שמתארים את ההתנהגות של היהודים בתפילה ככה שהם דופקים בראש לקיר או לרצפה. רבים מאוד כותבים על זה, מאיפה הם לוקחים את זה, אני לא יודעת. מספרים כל מיני הלכות פנטסטיות, למשל שלאישה אסור, תכלית איסור, לדבר עם גבר זר או לגלוש באינטרנט, כל מיני דברים כאלה. אחד מהם כתב לי מספר 5, זה פשוט הורג אותי כשמי שמגינה על הבערות זו דווקא אישה שתאבד את כל זכויותיה אם הטיפשות הזאת תנצח ותהיה היא רק חייבת לבצע את המצווה פרו ורבו בלי יכולת לדבר ולבטא את דעתה. מאיפה עוד לוקחים את זה? אני לא יודעת. לכותבי תגובות לרוב יש גם מושג מאוד מיוחד על הטקסטים שהאנשים המוזרים האלה, דתיים זאת אומרת, מתעסקים בהם. רבים מאוד חושבים, עכשיו, כבר מספר 6, רבים מהם חושבים שדתיים במשך כל החיים, כל יום וכל היום קוראים אך ורק ספר אחד, אני ראיתי את זה הרבה. ואז הם תוהים, זאת אומרת, אולי יש להם איזה בעיות מיוחדות עם זיכרון או עם הבנה ומשהו כזה. וככה הם מתרשמים מהתורה שלנו. אילו למשל מישהו שאתה מכיר היה אומר לך שהקול שהגיע משיח בוער נתן לו פקודה לרצוח את בנו, הבנתם? והיה לוקח סכין ביד, המשטרה מיד הייתה שולחת אותו לבית חולים פסיכיאטרי, סגור. או אם תבקש מכל מומחה בתורה ועובד הדת להראות לכולם את האל הזה שמדברים עליו כל כך הרבה, אז אף אחד מהם לא יוכל. וכן הלאה וכן הלאה. או, ממש ככה, אתה ראית את השם בעצמך? אז מי זה? דרעי או ליצמן? נמאס כבר מהמפגרים האלה עם השם, השם שלהם. אף אחד לא ראה אותו, אבל מאמינים ולא יודע מה. אולי זה קצת דומה, אם שמתם לב, למה שנקרא במחקר הפוסט-מודרני היחס הקולוניאלי. פשוט מאוד, מין סטריאוטיפים שאנשים אירופאים לפעמים מייחסים לילידים, אבוריגינים. יש באמת מספר סטריאוטיפים שמייחסים, נו נניח, היו מייחסים, נניח במאה ה-19, הנושאים הלבנים לכל מיני שבטים אפריקאים. למשל, ילידים הם בהכרח טיפשים, בורים, לא מדומדים, מלוכלכים ומסריחים. נו, מה עוד אפשר להגיד עליהם? מאמינים בכל מיני דעות קדומות, כמו ילדים כאלה, אתם מבינים? אז אני פתאום שמתי לב שהתמונה שהיא עולה מכל התיאורים האלה,
זאת בדיוק אותה התמונה. ונכון, יש לו מעט טקסטים באוסף שלי, כשבאמת מתייחסים לישראלים באופן כללי, ובמיוחד לדתיים, ככאלה תוזימצי כאלה, אתם מבינים, ילדים כאלה. מלא טקסטים כאלה, למשל. על איזה מצפון אצל המקומיים אפשר לדבר? 6א. 6a. על איזה מצפון אצל הבוריגנים האלה אתה מדבר? אין להם מושג מה זה. או לדידם הישראלים, עצם המושג לשטוף ידיים ותחת, זה כבר משהו, וואו. לכל מיני פראים מארצות אפריקה ולכל מיני ילידים מקומיים שגרים פה, זה נכון 100%. בישראל אין היגיינה בכלל. אפילו באוכלוסייה חילונית, שלא לדבר על הדתיים. אתמול מצאתי ממש צימוק, תקשיב, זה מקסים. אנחנו חיים במאה ה-20, ואצלם הרבנים מחליטים על הכל. הבנתם? הם חיים במאה ה-20, ואני לא יודעת איפה אנחנו חיים. אנחנו חיים במאה ה-20, ואצלם דתיים מחליטים על הכל. למה שבע? מסיימים? טוב. אז יש הרבה דברים מצחיקים, מעניינים, אבל אני רוצה עכשיו לחדד רק דבר אחד שלדעתי, הוא, פרט לכך שהוא אולי באמת בכל זאת מצחיק ומוזר, אבל הוא מבחינה פוליטית רלוונטית במיוחד. בואו נעבור עכשיו למספר 13. מה הפתרון שאנשים האלה מציעים? אחד מהפתרונות שחוזר על עצמו הוא מרד. וזה לא מרד אזרחי, אלא ממש מרד מזוים. מספר 13. אני קורא לכל מי שמוכן להתנגד לאלימות דתית והפקרות שלהם, ליצור יחידות התנדבות אזרחית ולוחמת, וכן הלאה וכן הלאה, התקוממות. לא מעט אנשים אומרים, כן, יש לי ניסיון צבאי ויש לי נשק ואני מוכן. למשל, הזמן הגיע להראות מי בעל הבית פה, או הציונים, או חברי הכת. כת זה יהדות, תמיד אומרים, הכת הזאת. או למשל, פשוט מאוד להצית גן ילדים בעל הפאות, מספר 14. פדשיץ' פייסת אידיאצקי סאדיק. שתו מושבית פרושי פרייטני, דה? או, רק התקוממות צבאית, בנוסף, בנוסח טורקי, יכולה להציל את ישראל מטלבניזציה היהודית המתפשטת. אבל יש גם אנשים מאופקים שמגיבים לקריאות האלה בצורה כזאת, תקשיבו, בהמשך. צריך, אבל איך? הדרך היחידה מרד העם, אבל כבר היינו בסרט הזה, מחאות האוהלים, הם שקטים מדי כדי להשפיע על משהו לתווך הרחוק. ומרד עם נשק ביד בלתי אפשרי בחברה הזאת של פחדנים ושטינקרים. החיים הם טובים מדי. טובים מדי, אתם מבינים? כדי להוציא החוצה את כל הזעם המוצדק שהאנשים האלה אגרו בתוך תוכם. אני רוצה עכשיו לעבור למסקנות, ואני מקווה שתהיה לנו אפשרות עוד לדון על הדרכים להתגבר על התופעה הבלתי נסבלת הזאת. אני בהחלט משתתפת עם הרגשות שנטשה הביאה פה.
כשאני קוראת את הדברים האלה, אני מרגישה עלבון אישי, כאזרחית המדינה, כיהודיה וכאישה דתית. ניסיתי הרבה פעמים, כמו הרבה מאוד אנשים פה, אני חושבת, להסביר משהו. ממש, ממש, ממש לא הולך. אני לא ראיתי, לא חוויתי אף פעם איזו אופציה לשכנע או להסביר, אבל יש פה עוד דבר אחד. תחשבו, זאת עלייה, זאת אומרת, עלייה של 2000, יוצאת מן הכלל, מאיזו בחינה, שעברו כבר כמה, כמעט 20 שנה, עם שנות ה-90, לפעמים אפילו 30 שנה. רק 50% מהם יודעים קרוא וכתוב בעברית, רובם, 60%, בקושי מתבטאים בעברית מורכבת. מה זה אומר? זה אומר שהאופציה היחידה שלהם לקלוט איזו אינפורמציה על הארץ זה אך ורק עיתונות ברוסית. רובנו זוכרים שפעם הייתה פה עיתונות פורחת בארץ. היא לא החזיקה מעמד בתחרות עם אינטרנט, וכרגע כל מה שנשאר זה מספר אתרים, אתרי חדשות, שיום יום יעני אמורים להעביר איזו אינפורמציה ליהודים, לא יודעת, יהודים לא יהודים, מי שגר פה בארץ ולא שולט בעברית. אין אף אתר עכשיו, אין אף אתר בארץ שהוא מעביר אינפורמציה אמינה, שמנסה לתת לאנשים האלה איזה ידע בסיסי על ההיסטוריה, על התרבות, על הדת. אבל יש אתר חדשות, אני מקווה שמותר להגיד את זה, וסטי, שיום-יום מפיץ שקרים ודיבה, וממש ידע הזוי, למשל על כשרות. ויש כנראה כבר מלא אנשים, ואני רואה שאלה הם אנשים צעירים, שהם רוצים פשוט להסביר את ההלכה. זאת אומרת, כמו שהם מתארים אותה, זה באמת משהו אבסורדי ודבילי. אבל להסביר לא, ולא נותנים לעשות את זה. כן. אני רואה שמודרטורים פשוט מוציאים את הטקסטים האלה כדי להמשיך ולהחזיק את הציבור בעירות שלו. וזה המצב, המצב הזה בלתי נסבל. אני לא מתעלמת מ... איך להגיד את זה? הקורטוב של אשמתי בנעשה. אנחנו חייבים לעשות עם זה משהו, ואנחנו בסוף הערב הזה עוד נדבר על ההצעות לתקן את המצב. תודה.